המגזין משודר בחסות מניב ראשון, משקיעים בכל טיפה. שלום לכם, זהו, החגים מאחורינו, גם החום הגדול כבר עבר, הגיע הזמן להתענג מסתיו ישראלי, ממזג אוויר נוח, מפירות האדר, מהירוק הטרי שמחליף את הצהוב היבש, וכמובן, ממגזין עניין ראשוני חדש, מספר 167, והפעם נתחיל בכתבה מבריחה מעיר שבשנים האחרונות איננה יורדת מהקטורות. כולם ניסו לצאת, לברוח, לאט לאט כולם הצליחו. בסוף לא נשאר בחלב אף איש. כל היהודים יצאו ברוך השם, ועכשיו עם המצב שיש לנו היום, כל זמן צריך לברך. שלום ריטה. שלום שרון. ריטה, כמוך, כמוני, כמו כל עם ישראל, כמו כל העולם, כבר במשך שנים אנחנו שומעים על דברים איומים ונוראים שקורים בסוריה, ובעיקר בעיר חלב. קודם כל, כשאת שומעת על דברים כאלה בעיר חלב, מה זה עושה לך? זה מחזיר אותי בעצם 50 שנה אחורה כמעט, ואני נזכרת בילדותי. אני גדלתי בעיר חלב, ואנחנו היינו 8 ילדים, אבא ואימא וסבתא, והיו לנו חיים די מעניינים. אנחנו למדנו בבית ספר טוב, הבנים למדו בתלמוד תורה, והם למדו שם גם לימודים כלליים וגם לימודי דת. ואנחנו, הבנות, למדנו אצל הנזירות באיזה בית ספר מיסיונרי, והם התנהגו אלינו מאוד יפה, היינו מאוד מעטים, מעטות בעצם. אני הייתי היהודיה היחידה בכיתה, וזה מה שזכור לי, שאני כל הזמן מתרועעת עם גויים ומשחקת עם מוסלמים ועם נוצרים, ואני היהודיה היחידה. הנזירות מאוד התחשבו בנו. אני בהיותי יהודיה יחידה בכיתה, והתחשבו בי, לא נתנו לנו מבחנים למשל בשבת. הם לא ערכו מבחנים בשבת, והם גם ערכו תפילה מיוחדת בלי ישו, שמדברת רק על אלוהים, לכבודי, שאני לא ארגיש שונה. אני גם התפללתי לאלוהים, לא לישו. בחלב היו הייתה קהילה יהודית גדולה. אנחנו גרנו בשכונה שנקראת ג'מיליה. בג'מיליה גרו בדרך כלל העשירים, היהודים העשירים. אני לא רוצה להשוויץ או משהו, אבל זה האמת. עכשיו, אבא שלי היה סוחר, היה סוחר בדים, והוא עבד בשוק לצד ערבים ולצד נוצרים. ומבחינה כלכלית מצבנו היה מצוין, למעשה עד קום המדינה. בקום המדינה התחילו גזרות למיניהם. והגזרות אמרו, אסור ליהודי לצאת מהעיר, אסור לו לסחור עם טורקיה, הודו ועם כל הארצות האלו, והוא היה צריך להסתפק במה שיש, ולכן המצב הכלכלי כאילו פחת. בשנת 62, אחי שהוא היה בן 19 ואחותי שהייתה בת 16, החליטו לעזוב את סוריה, כי ראו שאין עתיד בסוריה. ואחי היה גאון בתורה, והוא רצה לנסוע לארץ ישראל, כי גם זה מה שהשתוקק לעשות. ואז אחותי אמרה לו, גם אני נוסעת איתך, אתה לא תעזוב אותי לבד. ואז הם נסעו לארץ, ואימי מאז לא מצאה מנוח. היא רצתה גם כן לנסוע לילדים שלה. נשארנו 5 בגלל שאחותי התחתנה בגיל 15.5 ועברה לגור בדמשק עם בעלה יהודי. עכשיו, אם אנחנו, אם היא חשבה, נתכנן לנסוע לישראל, אם נברח, אחותי אסור לה לדעת. למה? לא סיפרנו לה, מכיוון שחס וחלילה, אם היא הייתה יודעת והבולשת הייתה חוקרת אותה והייתה נופלת בפח, אז היו אוסרים אותה. אפשרויות הבריחה הן לא כל כך קלות, מכיוון שהסוכנות היהודית שלחה מבריח לחלב, ובצורה מאוד
דיסקרטית, הוא היה מגיע לכל משפחה שהוא רצה להבריח עם איזה סמל או איזה סימן ורמז, וככה היו מבינים שזה המבריח, כי זה מאוד מסוכן סתם לצאת עם מישהו ולברוח. זה היה מישראל שהיו שול... והוא היה ערבי. יום אחד, במקרה, זה קרה לנו. אנחנו כל הזמן רצינו לברוח ולא ידענו להשיג אותו. יום אחד במקרה דפק בדלת מישהו. ואמי פתחה את הדלת וראתה איש קטן עם קסקט. ראתה ישר שהוא לא יהודי. אז היא אמרה לו, כן, בבקשה. אז הוא אמר לה, זה משפחת, אסור לי להגיד, זה משפחת לניאדו. אז אמרה לו, לא, זה לא משפחת לניאדו, זה משפחת אסיס. אז הוא אמר לה, אוי, טעיתי בכתובת. אבל אמי מיד קלטה שזה היה מבריח. אמרה לו, תקשיב, אני הבנתי מי אתה, אנחנו גם רוצים לברוח. בבקשה, קח אותנו. אז הוא אמר לה, לא, אסור לי. אני נשלחתי להבריח משפחת לניאדו, לא אתכם. אבל אמי התעקשה, וכמובן, הכסף מדבר. נתנה לו קצת כסף, אז הוא קצת נרגע. אחר כך היא סיפרה לו, שאנחנו רוצים לברוח 5 נפשות, אבא ואמא וסבתא, סבתא קטועת רגל. הוא אמר לה, לא, את הסבתא אני לא יכול לקחת. קטועת רגל, אנחנו צריכים ללכת בערים, זו סכנה, אני לא מוכן לקחת אותה. אז שוב כסף מדבר, ובסדר, אז הוא הסכים. בשנת 1965, בחודש ינואר, ואני הייתי בת 15. ואני זוכרת שאמי, כשנודע לה שאנחנו בורחים, היא הלכה ישר וקנתה לנו תיקים אחרי מספר ימים, בא מבריח. וראה את התיקים, אומר לה, מה זה גברת אדל? אמרה לו, מה זאת אומרת מה זה? כל אחד ייקח איתו כמה דברים לדרך. אנחנו בורחים, אנחנו לא יכולים להשאיר הכל. אמר לה, לא, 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 לא. את לא לוקחת כלום, אתם יוצאים ככה. כמו שאתם, והוא קבע עם אמי את דרך הבריחה, והדרך הייתה שאנחנו נצא בזוגות זוגות מהבית, ותעבור מונית עם סמל מסוים, תאסוף כל אחד מפינה אחרת, אבל צריכים להתנהל רגיל, ללכת לבית הספר, לעשות את כל הדברים רגיל, כאילו כלום לא קורה באותו יום. אני, בהיותי בת 15, התרגשתי מאוד מאוד מהמעשה, והייתי אמורה ללכת לבית הספר באותו יום שאנחנו בורחים. הגעתי לבית הספר, לא הקשבתי לכלום כמובן בכיתה, לא הצלחתי להתרכז בכלום, אבל בהפסקה החלטתי החלטה, אני לא יודעת, הייתה החלטה קשה, אבל בתור אחת שהיה לה קשה, ניגשתי לנזירה, אמרתי לה, יש לי סוד לומר לך. אמרה לי, את נזירה, אה? סוד? בואי, בואי, איתי. הלכתי איתה לאיזה פינה בחצר, אמרה לי, מה הסוד, ריטה, מה? אמרתי לה, תקשיבי, אנחנו הלילה בורחים. נוסעים לארץ ישראל, אני נזכרת, קשה לי. אנחנו נוסעים לארץ ישראל, אנחנו בורחים, כל המשפחה בורחת. אז היא חיבקה אותי, ובחיים הנזירה לא חיבקה אותי קודם, חיבקה אותי ואמרה לי שיהיה לכם בהצלחה. אני אאסוף את הנזירות בלילה שהתפללו, לשלומכם. במונית אספה אותנו, ובתוך המונית נתנו לנו לבנות רעלות, לשים על הפנים, והנהג אמר, אם שואלים אתכם לאן אתם נוסעים, תגידו לחתונה בכפר זה וזה. דרך הבריחה הייתה אמורה להיות דרך טורקיה. המונית הזו לקחה אותנו מחלב עד גבול טורקיה. ובגבול היינו אמורים ללכת ברגל כל הלילה עד שמגיעים לטורקיה, ומשם הסוכנות הייתה אמורה לקחת אותנו. עברנו את הגבול בסדר עד שהגענו לאיזה מקום מסוים, שם היה מסומן איזה 3 אבנים, ואז הנהג מונית אומר, תרדו מיד מהמונית. היה חושך מצרים, היה חשוך כבר, היה ערב, ואנחנו לא רואים כלום מסביבנו. פתאום הגיח איזה איש, וזה היה אותו איש המבריח שבא אלינו הביתה, אמר, אל תדאגו, אני פה, יש לי עוד אנשים, בואו, אנחנו מתחילים ללכת, מהר, מהר, תתחילו ללכת.
היה בוץ, ובאותו לילה גם ירד שלג. התחלנו ללכת, ולא היה פשוט, היה מאוד קשה, וגם פחדנו, פחדנו כל הזמן, היה פחד. שמה יתפסו אותנו, שמה יעלו עלינו, ומדי פעם שמענו את המבריח אומר, תורידו את הראש, תשבו, תעמדו, ככה נתן לנו הוראות. והמשכנו ללכת, עד שסוף סוף ראינו איזה כפר מרחוק, וזה היה הכפר שאנחנו היינו אמורים להגיע אליו. אז הגענו לכפר וקיבלו אותנו מאוד יפה אנשי הכפר שהם היו כבר טורקים. הכניסו אותנו וראו שאנחנו מאוד מתרגשים ומאוד נרגשים ונרעשים. נתנו לנו לאכול ולשתות והם היו נחמדים מאוד אלינו. ומשם הגיעה מונית שלקחה אותנו לאיסטנבול. הורידו אותנו באיזה באמת מקום מפואר נראה, וזה היה מלון. ונכנסנו ללובי של המלון, ואז ראינו סוף סוף יהודים שבאו לקבל את פנינו, שהם היו מטעם הסוכנות, נשלחו מישראל, וזה היה שמחה גדולה ביותר. הבנו שאנחנו בידיים טובות סוף סוף, אחרי כל המתח שהיה לנו. שהיינו באיסטנבול מספר ימים, בינתיים לקחו אותנו להצטלם, וכמובן הוציאו לנו פספורטים מזויפים, והיה אסור לנו לצאת מהמלון, על מנת לא לעורר חשד, על מנת שלא יקרה משהו. ולאחר מספר ימים כבר נסענו לשדה התעופה של איסטנבול, ומשם טסנו במטוס אל על לישראל. בסוריה, אני לא יודעת אם יש אולי מעט מאוד, אבל בחלב אין אף איש. בעיר שבה נולדתי אין אף איש. הבית שלנו, בגלל שהיה לנו בית גדול ומאוד יפה, עשו ממנו בית יתומים. ואת זה אני יודעת. כי היהודים שברחו אחרינו סיפרו לנו. כיום, אני לא יודעת. דווקא לפני מספר ימים שמעתי שנכנסו לשכונה שלנו והתחילו להרוס. עכשיו, לפעמים אנחנו רואים תמונות של בית הכנסת שהוא שמור. אני לא יודעת, אני חושבת שהם הורסים הכל. מה נשאר בך מסוריה? נשאר בי החינוך שקיבלתי. אנחנו קיבלנו חינוך מאוד מאוד טוב לפי דעתי, וזה בזכות אמי ואבי. שהלימודים זה דבר הכי חשוב בחיים. מאז שאנחנו בארץ, אנחנו לומדים ועובדים ומתפרנסים בכבוד, ואנחנו לא מתלוננים בכלל, בדרך כלל. עכשיו, יש לי אח שהוא פרופסור לתלמוד. יש לי אחות שסיימה איזה שלושה תארים. אני גם כן למדתי באוניברסיטה בבר אילן ועבדתי שם. אז כולנו, זאת אומרת, זה מה שאמי נטעה בנו, קריאה. ולימוד. ושאלה אחרונה, האם אתם פה בישראל, יש לכם קשר עם אנשי קהילת חלב? הסתגלנו, ועם השנים, אני התחתנתי בכל אופן, ואני גרה כיום בחולון, ובעלי חולוני, ויש המון מהקהילה בחולון, בבת ים, בראשון, אז אנחנו נפגשים, וזה נורא נחמד, כי אנחנו מעבירים קצת זיכרונות, אנחנו מדברים אותה שפה, אותה תרבות קיבלנו, אז זה מאוד נחמד, אבל בסך הכל אנחנו התארנו בארץ. האחים שלי שירתו בצבא, הילדים שלי שירתו בצבא, הנכדים שלי שכיום מקסימים גם כן לומדים בבית הספר והם חושבים שהם ישראלים לכל דבר. הם ישראלים לכל דבר, זהו, אנחנו זה. יופי, סיפור מאוד מאוד יפה, כן. על קהילה שהייתה ונעלמה שם, נכון. והיום כולם פה. נכון, ברוך השם. ברוך השם. כיום, ברוך השם, לא נשארו יהודים בחלב, וטוב שכך, ואנחנו מאחלים לכל אזרחי חלב שהסיוט שלהם ייגמר במהרה. ¶¶
החודש בית יד לבנים בראשון לציון מציין 60 שנה למלחמת קדש שנקראה גם מבצע סיני. אני הייתי ילדה קטנה, אני לא זוכרת כמעט שום דבר מאז. אבל צוות עניין ראשוני הלך לראיין שניים שלחמו במלחמה הזאת. בואו נשמע את סיפוריהם של שרגא שמר וסעדיה גיספן. מפתיעה היא כמות האמוציות והזיכרונות שעצורים במוחו של סעדיה ממבצע קדש. כאילו לא חלפו 60 שנה מאז. ברגע שקיבלנו פקודה להתייצב, מסעיות הובילו אותנו לתל נוף והודיעו שיש מלחמה. היה ברור לנו שאנחנו עולים על ירדן ולא על מצרים. אבל עד הרגעים האלה שעלינו למטוס לא ידענו לאן אנחנו טסים. הסתכלנו מהחלון וראינו ברק מהמטוס, וכל הזמן חשבנו לרגע אחד, מה זה הברק הזה? היינו צריכים לחזור לנחות בשדה התעופה לפני מצרים, לפני התעלה. ומשם המטוס נחת כאשר כל המסלול היה מואר עם גוזניקים, והבנו שהצנחנים הקדימו אותנו והכינו את המסלול לנחיתה. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, שום דבר לא עבד, לא נשכח, עוד נזכור תחת גשם עופרת. בגדוד 112 הייתי רסר, ובתפקיד הזה מיליתי עד שנגמרה המלחמה. ראיתי את השבויים חוזרים משער המשך לכיוון הטור. זה היה דבר נורא לראות איך המצרים האלה לא היה להם מים 110 קילומטר והם שתו בים. קיבלתי הוראה להקים מכלאה לשבועים שבאו מאז שער המשך, והיה שם כבר מעבר לתעלה כבר היו בעלי תפקידים ששלחו לנו הוראה איך להכיל את המאות שבאו בשבי. אכלנו אותם ביסקוויטים שקיבלנו אנחנו. אם אנחנו אכלנו את הביסקוויטים האלה, חצי נתנו להם. השבועים האלה, אחד טרף את השני, כל אחד היה חוטף מהשני, לא פרוסת לחם, הלוואי והיה פרוסת, גם לנו לא היה לחם. פניתי לאחראי שמפעיל את תחנת הכוח, הוא לימד אותנו איך דגים, דגים בלי חכה. הוא ביקש ממני לתת לו פירורים של ביסקוויטים. הוא שם את זה בתוך סל, והוא שלשל את הסל לתוך המים עם אבן, ובתוך 10 דקות הסל הזה התמלא בדגים. ועשינו דגים על האש. אני מקבל פתק מרץ שבא עם אופנוע, ואני רואה כתוב, נא לתת גמל או שניים לשחיטה. פעם ראשונה בחיים שלי אני שומע על שחיטת גמל. קיבלתי את המכתב הזה, ארגנתי כמה חבר'ה וקראתי גם לאנשי משמר הגבול המצרי, והם הביאו לו גמל אחד, והוא הלך עם הגמל הזה. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, שום דבר לא עבד, לא נשכח. היה לי תימנים בתוך הקבוצה, והם שמרו על תליטות שהיה להם, והם באו עם שכין שחיטה למלחמה, הם באים תמיד מצוידים התימנים. והיה שם עדר צון, כבשים. אז ניגש אליי אחד התימנים ואומר לי, סעדיה, אפשר לבקש ממך רשות? אמר, אני מבקש כבש לכבוד שבת. אז היה בקבוק יין שדאגתי להם. כשהספקה התחילה להגיע, דאגתי שיהיה להם לחם לקדש ולברך בשבת. הייתי רוצה שהנכדים שלי יפסיקו עם מלחמות, אבל אין לנו ברירה, יש לנו שכנים לא כל כך. אנחנו ממש לא יורדים כל כך דרומה לאילת.
אנחנו סך הכל נוסעים לניר גלים שנמצא בקרבת אשדוד, אך נחשב ב-56 יישוב ספר בדרום. אנחנו נמצאים פה בניר גלים, מושב שיתופי דתי, ליד ביתו של שרגא שמר. עוד מעט ניכנס אליו ונדבר איתו על הקשר שלו עם מלחמת סיני. ראי זה לא חלום, ראי זה לא חלום, ולא חזיון עוזר. אני נמצא בניר גלים מאז 1949. זה תאריך ההתיישבות שלנו כאן. ופה נולדו כל ילדיי. וחלק מהנכדים גם כן. 1956 הייתה שנה סוערת, קיץ סוער מאוד בארץ ישראל. הייתה קבוצה גדולה של ערבים שנשארו במלחמת העצמאות במג'דל, איפה שהיום אשקלון. והם היו ככה במין גטו כזה, והם פשטו במשך השנה הזאת לכל אזור הדרום על מנת לגנוב ולשדוד וגם לרצוח. וכך נהרגו מספר אנשים. אנחנו היינו יישוב ספר, לא אשדוד ולא כל היישובים שמדרום לאשדוד, בין אשדוד לאשקלון, חוץ מניצנים. היה שטח פתוח, פנוי. לפעמים היה מסוכן להסתובב בלילות, כיוון שאתה לא יודע מתי ואיפה פתאום מתגלים לנגד עיניך אותם פדיונים קראו להם. התופעה הזאת התפשטה עד שהגיעו מים עד נפש, והחליטו שצריך לעשות משהו נגד זה. מערכת המודיעין של אותה תקופה היא לא הייתה מערכת המודיעין של היום. ולכן לא היו מספיק ידיעות על תנועות של לא יודעים של מי, של אותם פדיונים, שהם, אני לא יודע באיזו מידה הם היו מאורגנים גם, מי הפעיל אותם בדיוק. באחד הערבים, פתאום אנחנו שומעים פיצוץ. הייתה לנו כיתת כוננות. אני הייתי המאז באותו זמן פה ביישוב, אז ריכזתי מיד את כיתת הכוננות ובאנו לכיוון הזה. מפה היו הקולות של הפיצוץ. מצאנו כאן את המשאבה, הייתה לנו משאבה על הנחל, משאבה שאז עוד במחל היו מים, והשקענו את השטחים שלנו, חלק מהשטחים שלנו מהנחל. והבאר הזאת הייתה, אז באותו זמן הייתה באר יחידה שלנו, וגם מפה השקענו את השדות שלנו. והם פוצצו את המשאבה לחלוטין, וגם ניסו לפוצץ את הבאר. למזלנו, אנחנו רק רואים עכשיו את הסדקים ואת השברים של החלונות והדברים האלה. אנחנו ניסינו לרדוף אחריהם, לא הצלחנו להשיג אותם. כל השטח הזה שאנחנו רואים עכשיו בנוי אזור התעשייה של אשדוד, זה היה דיונות, והמשמר הגבול ידעו על העניין כן נראה, והם שמו להם מערב לפדיונים האלה, והם עלו, הפדיונים עלו על המערב, והתנהל פה קרב. השוטרים חיסלו את כל הקבוצה הזאת, ולדאבוננו הרב, אחד מהשוטרים גם כן נהרג. ולא חלום עובר. הנה מול הר סיני, הנה מול הר סיני, הסנה הסנה בוער. והוא לוהב בשיר, בפתגודי בנים, בשערי העיר, ביד השיר. זהו, כאן סיימנו, מקווים שנהניתם, להתראות במגזין הבא.